Safta. את יכולה לספר לי כמה סיפורים מהעבר שלך? את יכולה לספר לו סיפורים שהיית צעירה? ספרי לו, מה היה כשהיית צעירה? דברים שהיו... לא שמעת אותך, איתי. דברים שהיו ממש חשובים בעבר שלך. מה היה חשוב לך בעבר? כשהיית צעירה. איזה דברים חשובים? איזה דברים חשובים היה לך כשהיית צעירה? אין לי שום דבר חשוב. חשוב לי להיות בריאה. מה היה? מה היה? מה היה פעם? מה היה פעם? מה היה פעם? שכחתי מה היה פעם, מה שהיום אני שכחתי. תשאל אותה אולי שתספר לך איך היא באה לארץ. איך באת לארץ? איך באת? איך באת לארץ? איך באת לארץ? איך באתי? בטקסי. בוא תשמע, זה באה לישראל? באמת באה בטקסי. באמת באה בטקסי. מי זה מסק? עד פה. לא עד פה, עד חיפה בטקסי. מתחיפה לקחנו רכבת. רכבת לפה. אז בדרך, החיות שלי רוצים לשתות. עברנו ברכבת. אלא ירדו בבנימינה. יולד, אישר, תכף תלך הרכבת. לא, אלא ירדו. ירדו לי שניהם, והרכבת הלכה. יאללה. איזה החיות היו? תגידי לו. עוד כמה הם היו גם תגידי. כשהגענו לפה, הגענו לראש העין. היה אח של בעלי איתנו. אמר, אתם שם אותנו בטקסי, שנחזור לתל אביב, לבד אני ואימא שלי, והוא הלך לבנימינה להביא את החיות שלי. רגע, סבתא, איזה דוד? דוד יוסף. ובנות כמה היו האחיות שלך? מה? האחיות שלך. בת כמה הייתה? בת כמה היו? 12 ועשר. וואו. מה זה, אדל ולטיף? אדל ולטיף. וידעו עברית? ידעו עברית? ידעו עברית. ישבו שבבחרו. ידעו עברית. כולנו למדנו עברית בדמשק. אז חזר דוד יוסף,
עזב אותנו מראש העין בטקסי, ואנחנו באנו לתל אביב. אני ואימא שלי, אין לנו כתובת, אין לנו שום דבר. הוריד עזרנו באלף סוף הלבי לעלייה, שמה. הריד אותנו, אני ואימא שלי, ועמדנו. אז מי קח אותנו, ואיפה נלך? היא סיפרה שכשהגיעה לנו. פתאום בא אדון יעקב חשיר. אדון יעקב אשר? מי זה יעקב אשר? שקוראים לו גם ז'אק? רגע, לא. אני בגדי עבודה, עם הכל. איך הוא הגיע לך? איך הוא ידע שאתם... הוא ידע כנראה, וסיכם עם אחיו שלו, והוא בא, הוא יודע שפה עובדים. אז ראה רק אותנו. איפה הם, איפה זה, אמרנו לו, שרק איך נסע להביא אותם. אז הוא שם אותנו באוטו, ואנחנו לבית אצל אמא שלו. מחכים שם האח של סבתא, ואשתו, והילדים שהיו בריאים, כולם היו בחורים, כולם שרו בתרבה. מה? באמת כולם היו צעירים יפים, עכשיו כולם בבית הקברות. אז מי בא לקבל את פנייך? רק ז'אק. רק סבא בא? מה סבתא? רק סבתא. מי חיכה לך? אני לסבתא, אני ואימא שלי. מי קיבל אותך? רק סבא? אני קיבל סבתא, אימא של בעלי. בבעלי, היה. רגע, אתם כבר הייתם נשואים? כן. הוא בא, אני בגדי עבודה, לקח אותנו. רגע, אז לאן הוא לקח אתכם? אימא שלו. אצל אימא שלו. אני שאלתי אותך. היה לנו בית. הוא כבר הזכיר בית וסינדר אותו והכל. הם הגיעו אותך. אבל הלכנו לאימא שלו. רגע, סבתא. רגע, היה לכם בית עוד לפני החתונה? סידר לכם בית? כן. לפני החתונה? לפני החתונה, מה זה? אני... הרסנו על חודש. ואני אומרת, נון, אני לא הולכת. לא יודע, עקבתי אותו 6 חודשים, והוא משלם שכר דירה. יופי. ואיפה גרתם אצל סבתא? בבזק. לא, היא לא באה לפה. שכר דירה פה חתונה. שכר דירה, הייתה צריכה להגיע. לא רציתי. לא מכירה אותו, לא דיברתי איתו מילה. זהו, ככה? רגע, אבל איך התארסתי איתו? איך התארסתי איתו? זה שעשינו חתונה בדמשק. התחתנתם בדמשק? שלא הולך פה, שלא הולך לקיבוץ פה. התחתנתם שתי פעמים? כן. התחתנתם שתי פעמים? התחתנתי שם ובאתי. חתונה ככה. בעירייה? איזה עירייה? הם עשו חתונה יהודית מדמשק? חתונה יהודית, אבל זה חצי קידושים כדי שלא תברח לו בארץ. כי היו באים ובורחים לקיבוצים. מה זה נקרא בורחים לקיבוצים? היו, מה זה היה? זה שנת 30. זה הכל עלייה לא לגלית, היו מבריחים, כל מיני גברים היו מתחתנים עם הרבה נישואים פיקטיביים, הכל היה מבולבל. דאגו לה שלא תיעלם לו בארץ, שלא תלמד את מנהגי הישראלים. וזהו, אז יצרו לה קשר, כן, אבל זה קשר לא סופי, היא הייתה צריכה להתחתן. מה זה נקרא חצי קידושים? לא יודע, זה מין... חתנתם גם שמה וגם פה התחתנתם? כן. במים. שמה, עשו לי חתונה, חתונה. לא עשו לי חתונה. לא עשו לי חתונה. לא עשו לי חתונה. היה פעם של נוצרים, והיא לקחה אותו. בית גדול, עם גינה, עם הכל. לא היה אף אחד נכנס לשם, אסור. לא נותנים לאף אחד שכאן. לאן זה? כשאני רוצה להתחתן מהר, אמרה, אצלי אתם תתחתנו. מי, סבתא? לא, דודה אחת שלה. כן. אז היה לה גינה והכל, עשינו חתונה שם. יפה. ואחר כך... אני פעם ראשונה שומע את זה. ואחר כך איפה התחתנת? תפסיק רגע שלא תהיה. איפה התחתנת?